שמי שיודע מה תפקידו בחיים, אם זה גמילות חסדים, אם זה לבנות בית, אם זה לבנות את בית השם, כן? אז אדם שוכח את עצמו. כל מחשבותיו הם רק לצאת ידי חובה ולבנות בית כשר בישראל. זהו שברכו את בועז ואמרו לו, אתה זקן. זקן, הוא היה זקן מאוד היה, והיא צעירה, הוא יהודי, היא גויה איתה. איך יבנו שניהם את מלכות בית דוד? ייתן השם את האישה בעל ביתך, שתהיה שווה איתך בדעה, ושתזכו לבנות את המלכות. וכך היה בסופו של דבר. נברך את החתן והכלה, שבעזרת השם יתברך, כתוב כל יום השם מזווג זווגים. מה זה כל יום? מחבר אותם אחד. איש ואישה שזכו, שכינה ביניהם. השכינה ביניהם היא שמחבר אותם ביחד. לברך את החתן והכלה, שבעזרת השם יתברך, יזכו לבנות בית כרצונו יתברך, שהשכינה שורה בתוכם, לבני חייהם זונה רווחי וכל מלדי מיטב, ונחת להורים ולכל המשפחה ולכל הקהל הזה. וכל הקהל הקדוש הזה, הקדוש ברוך הוא ימלא כל משאלות לבכם לטובה, לעבודתו יתברך, כל אחד ואחד. הוא יודע כל אחד מה שהוא צריך, והוא יעשה לו. אמן, כן יהי רצון. יאללה תביא, אוי לי.